טוב, ברוכות וברוכים הבאים למשכן לילה, מה שלומכם? אני ישר קופץ לתוך העניינים, כי ראש הממשלה אמור לעלות בעוד 4 דקות, אני מעריך 3 דקות וקצת. איתי נמצא אמיר אטינגר, כתב פוליטי אתר סרוגים. ערב טוב, אמיר. ערב טוב. היום אני כאילו מנצל אותך עד הסוף. בוא נתחיל מהסיפור הגדול של היום. הממשלה מתכנסת, מדברים על מה? סגר, סגירת שדה התעופה, מה קורה? כן, אז בעצם היום בישיבת הממשלה, בנט קודם כל מעביר ביקורת על השרים שלו, ובעצם אומר שהם נלחצו מהטלת ההגבלות, שהוא רצה להטיל על התו הירוק על הקניונים ועל המסחר, וגם על ההגבלות על הגבולות. הם אומרים בלחץ, אנחנו רצינו להטיל את הדבר הזה, להטיל את ההגבלות כי אנחנו צופים פני עתיד, ואתם בלחץ של כמה טלפונים כבר התקפלתם. לבנט יש בעצם אסטרטגיה שהוא דבק בה, שהוא בעצם אמנם הציבור, אנחנו לא מרגישים את זה, אבל הוא מתעקש לראות את העתיד ולהגיד, ככל שנגביל יותר עכשיו, קודם כל ההגבלות על הגבולות, כדי לא להכניס את האומיקרון ולמשוך זמן, זאת אומרת להרוויח זמן, וגם כן הגבלות על תו הירוק על הקניונים, אנחנו לא יודעים מה האומיקרון עושה, כמה הוא מדבק, אנחנו יודעים שהוא מדבק הרבה יותר, אנחנו יודעים שהחיסון, הבוסטר גם, אנחנו רואים שאנשים שהתחסנו בשלישית גם מקבלים את הזן הזה, את הווריאנט הזה, והוא רוצה למנוע עכשיו כדי שלא נסבול אחרי סגר כמו שאתה אומר. אבל אנחנו עדיין לא מדברים על סגר. אנחנו עדיין לא מדברים על סגר. על מי הוא כועס הכי הרבה? הוא כועס על השרים שבעצם מציירים את צעדיו, ובעצם לא נותנים לו את הקרדיט להטיל את ההגבלות אולי שעכשיו נראות נמרות, אבל בעצם ייתנו שקט בעתיד, שזה התו הירוק בקניונים שקופל, שהשרה מרב מיכאלי שמצביעה נגד הגבלה על הגבולות, כי היא אומרת שאין פיצוי לתעופה, זאת אומרת לחברות התעופה, והוא בעצם רוצה יותר קרדיט מהשרים, איתו שקד תומכת בו, הם כל הזמן אומרים שכאילו כולם מרגישים שהכל בסדר, אבל הם רואים את הנולד, ואנחנו גם שומעים את משרד הבריאות, שהוא גם ער לאירוע הזה, וכמובן לצד זה מגבירים, אנחנו שומעים את השרים, כולם נרתמים לעידוד ההתחסנות, כי זה הדבר הכי... לא כולם, בוא נדבר רגע על הפיל הוורוד הקטן הזה, שבתוך החדר שקוראים לו משרד החינוך, יש שם בלגן לא נורמלי, ואני עוד לא שמעתי אותו מדבר בעניין את נפתלי בנט, אבל אני יודע שיש כאלה שאמרו שהמנכ״ל של המשרד היה איש שלו בתוך המשרד. נכון, אז קודם כל יש לנו דבר אחד שאנחנו יודעים, שתיקה רועמת של נפתלי בנט אל מול כל האירוע הזה של פיתורי מנכ״ל משרד החינוך, ואיתו צריך להגיד גם ממונה קורונה במשרד החינוך, שהוא אמנם יועץ של המנכ״ל ששתיהם הלכו הביתה. אנחנו שומעים את האשמות של המנכ״ל בשם מקורבה, בשם עצמו, כל הדברים האלה, שבעצם בסוף היה שם חילוקי דעות בינו לבין שרת החינוך יפעת שאשא ביטון, שהיא לא רצתה את ניידות החיסון בתוך בתי הספר, היא רצתה אותם בכניסה, והוא רצה אותם בתוך ניידות בתי הספר. הוא טען לדידו המנכ״ל שהוא מקיים החלטות ממשלה, והשרה מונעת ממנו לקיים החלטות ממשלה. נכון, צריך להגיד שהשרה טוענת מנגד שזה לא נכון, והיא נרתמת להחלטות הממשלה ומקיימת אותם, והיה שם חילוקי דעות מקצועיים שהוא לא היה איש חינוך כמו שהיא ראתה את איש ביצוע המנכ״ל, ובסוף נפרדו דרכיהם, אנחנו שומעים הרבה הרבה דם רע בין הצדדים, אבל כן, אנחנו מכירים את יפעת שאשא ביטון, גם שהיא הייתה יו"ר ועדת הקורונה, אנחנו יודעים, גורמים, אני יכול להגיד לך שלי אומרים, שהיא בעצם הדמות הבחירה שהגיעה הכי רחוק בקבלת ההחלטות, אל מול היחס שלה כלפי החיסונים. זאת אומרת, יש לה, היא הסמן הכי ליברלי בנושא הזה. אוקיי, אני רוצה לצרף אלינו עכשיו את עינב קרנר, כתבת תעופת תיירות וצרכנות גלי צה"ל. ערב טוב עינב. ערב טוב אני. טוב, תשמעי, אנחנו מקבלים פה דעות מדעות שונות לגבי מה היום נפתלי בנט ראש הממשלה יגיד. בואי תני לנו רגע את הטייק שלך. אנחנו הולכים לסגירה מוחלטת של שדה התעופה, סגר או שהכל יהיה הדרגתי? טוב, תראה, הם לא משתמשים במילה סגר, אבל חד משמעית זאת סגירה של נתב"ג. אנחנו מדברים היום בערב על 7 מדינות שתתבספנה לרשימת המדינות האדומות, בהן איחוד האמירויות, צרפת, שוודיה, ספרד. אנחנו מדברים על יעדים מאוד מאוד מבוקשים בקרב הישראלים. מדובר על אלפי ישראלים שנמצאים שם כרגע. תוסיף לזה את דנמרק ובריטניה שהצטרפו ביום חמישי לרשימה, וזה רק הולך ומתאבק, כאמור, כבר בלילה
בלילה שבין שלישי לרבי אנחנו נראה עוד 10 מדינות, ארצות הברית, קנדה, מרוקו, פורטוגל, טורקיה, זאת אומרת שלא אומרים את המילה... אבל יש פיל גדול בחדר, עינב, יש פיל ענקי בחדר שקוראים לו ארצות הברית. נכון, והנה, תקשיב, וזה זה, זה מעניין, כי היו בטוחים שדווקא ארצות הברית תישאר מאחור, אבל כרגע היא ככל הנראה תיכנס לרשימה. שוב, אם אנחנו נופתע ואנחנו נראה שכל 10 מדינות נכנסות חוץ מארצות הברית, אז כנראה שאתה צודק, אבל לפי מה שאני מבינה כרגע, כל המדינות האלה הולכות לקראת הרשימה האדומה, וכן, זה, תשמע, בסופו של יום זה סגירת נתב"ג. נכון שהם לא יכולים לקרוא לזה סגר, כי יש להם לחץ מאוד גדול, גם מצד היועמ"ש, מצד היועץ המשפטי לממשלה, וגם בג"ץ, יש כבר כמה עתירות שבדרך, אז הם לא יכולים לקרוא לזה כך, אבל בחד משמעי אנחנו מדברים פה על סגירת נתב"ג. אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את פרופסור דרור מבורך, מנהל מחלקה פנימית בית בית החולים הדסה עין כרם. ערב טוב, פרופסור מבורך. ערב טוב, אני. תשמע, דיברנו מספר פעמים, ואתה, אני חייב להגיד, היית לא מאלה שרצו לקיצון וצעקת גבלת, וגם לא מאלה שהרגעת יותר מדי. נתת תמיד כאילו הדרכה ברורה. לקראת מה אנחנו עומדים? גל חמישי וסגר, או שאנחנו יכולים להיות רגועים? תראה, עושה רושם שאנחנו בפני גל חמישי. יחד עם זאת, גל זה תמיד שאלה לאיזה גבהים הוא יגיע. אתה יודע, יש כל מיני גלים, ראינו את זה בגל הראשון, השני, השלישי והרביעי, כל אחד היה שונה. אנחנו רואים כבר ירידה בגל בדרום אפריקה, ומהבחינה הזאת באמת לא צריך להיבעל, צריך להיערך לקראת הגל, אבל אנחנו לא יודעים כמה הוא יהיה גבוה, ומהבחינה הזאת גם מנסים להפחית את העוצמה שלו ולהשתלט עליו. מה שלאט לאט נראה שקשה להשתלט על הכניסה, וזה כבר מתפזר בארץ, ולכן נדמה לי שאנחנו בפני גל. פרופסור מבורך, מה הדבר החשוב ביותר שאזרח ישראלי כמוני, סגין האור, שמקשיב למומחים, צריך לעשות? להתחסן אם לא התחסנת. התחסנתי 3 חיסונים. לחסן את הילדים אם לא חיסנת אותם. מחוסנים כולם. לחסן את ההורים אם לא חיסנת אותם. מחוסנים כולם. אז זה הדבר הראשון שצריך לעשות. מעבר לזה, הייתי אומר, בעת הזאת, להימנע מהתגודדויות שלא לצורך, כלומר, לך לחתונה של חברך הקרוב, אבל אל תלך להרבה דברים אחרים. שים לב למסכות כשצריך, בטח במקומות סגורים. תדאג שבבתי ספר של הילדים שלך, ההורים עשו מקבית, אם הבית ספר לא עשה, להכנסת מכשירי הפא, לעברור הכיתה ולהורדת מספר נדבקים, במידה וייכנס בן אדם, ואתה יודע... אני שואל עוד הפעם, פרופסור מבורך, שטיפת ידיים, מסכות במקומות סגורים, לא להתגודד יותר מדי, אנחנו חוזרים בעצם לכל התמות של הסגר הראשון. תראה מה קורה, תראה מה קורה בהולנד, סגר, באנגליה, הגבלות, אירלנד, האומיקרון כבר השתלט לגמרי, כל אירופה כמרקחה, אנחנו עוד במצב יחסית שקט, והלוואי וישאר ככה, אבל בהחלט צריך את כל הדברים האלה לקחת אמצעים ולהתמודד. יש סיכוי שאלו החיים שלנו מעכשיו ל10 שנים הקרובות, או שיקרה איזשהו משהו אחר? אני מאוד אופטימי. אני חושב שאנחנו משפרים את ארסנל התרופות, אני חושב שאנחנו הולכים לקראת שיפורים, התרופות החדשות של פייזר ומרק יורידו את אחוז החולים הקשים, וריאנט כזה או אחר שיוריד מחלה קשה, אני אופטימי בסופו של דבר, אבל מה? זה ייקח קצת זמן, אי אפשר להאיץ את זה מעבר לזמן שזה ייקח, פייזר מנבא עד 2024, אני לא יודע לנבא. טוב, פרופסור מבורך, אני מתנצל, אנחנו עוברים לדברי ראש הממשלה, מר נפתלי בנט, בבקשה. לפני 3 שבועות התרעתי בפני אזרחי ישראל, שגל חדש בדרך, גל האומיקרון. יום לאחר מכן התכנס קבינט הקורונה, וקיבלנו ראשונים בעולם החלטה לסגור את הכניסה לישראל לזרים. זו הייתה החלטה חשובה, אמיצה, שקנתה לכולנו זמן יקר. אבל לא כולם הבינו אותה בזמן אמת. היו שחשבו שאנחנו מגזימים, היו מי שאמרו הוא היסטרי, אבל אני מודה לחבריי לממשלה שהבינו שצריך קודם כל לקנות זמן ולהרחיק את הווריאנט מגבולות ישראל ככל האפשר.
רבותיי, הזמן שקנינו הולך ואוזל. האומיקרון כבר בארץ, מהכנסת ועד לגני הילדים, והוא מתפשט מהר. המספרים עדיין לא גבוהים, אבל זה וריאנט מדבק ביותר, ובקצב הכפלה של כל יומיים, שלושה, כמו שאנחנו רואים בכל העולם, ניתן לומר שהגל החמישי החל. עכשיו, אני לא אומר את זה כדי להבהיל או ליצור פאניקה, אנחנו עברנו את השלב הזה. כולנו כבר למודי ניסיון מארבעת הגלים הקודמים. אני מזהה גם עייפות מסוימת בציבור, זה מובן וזה טבעי. ודווקא מתוך זה, אנחנו חייבים לפעול בצורה שכלתנית ובקור רוח, ולעשות את הדבר הנכון. מה המטרה? המטרה שלנו היא לצלוח את הגל הזה, תוך המשך פעילות הכלכלה, המשק והחינוך, ככל שנוכל. מה הדרך? הדרך היא לעכב ככל הניתן את קצב ההתפשטות, ובזמן שאנחנו קונים, לחסן את ילדי ישראל כמה שיותר מהר. היום הזמנתי לישיבת הממשלה את מיכל, נערה מקסימה בת 16 וחצי, היא לא התחסנה, ולפני מספר חודשים היא חלתה בקורונה. היא החלימה, אבל לא ממש החלימה. מילדה שהייתה מלאת חיים ואנרגיה, ילדה שהייתה קמה בחמש וחצי לפנות בוקר לרוץ, מדריכה בצופים, תלמידה מצטיינת במקצועות הקשים, היא סיפרה לנו, לילדה שהכל קשה לה. רמות האנרגיה שלה צנחו, קשה לה מאוד לקום בבוקר הרבה אחרי, והליכה של כמה צעדים גורמים לה להתנשף. היא שוכחת דברים שקרו לפני שתי דקות, וכשהיא מגיעה למבחנים שפעם היא הצטיינה בהם, יש לה בלקאוט מוחלט. מיכל, אני שולח לך חיבוק וחיזוק. עשית היום דבר משמעותי מאוד למען הזולת, כשהגעת לממשלה לספר לנו ולציבור את הסיפור שלך. את הסיפור של ילדים שחולים בקורונה כרונית, long covid. ואני מקווה שהסיפור שלך יעודד הורים אחרים לחסן את הילדים. תראו, הפעם בחיסון הילדים ישראל, בניגוד להרגל שלנו, לא ראשונה בעולם. בארצות הברית יש מעל 5 מיליון ילדים מחוסנים, ואין להם תופעות לוואי משמעותיות. אנחנו יכולים ללמוד מהניסיון שלהם. חברים, חיסון הילדים בטוח, והוא באחריות ההורים. הורה מוגן שהתחסן 3 פעמים, חייב להגן גם על ילדיו. אל תותירו את הילדים שלכם חשופים ופגיעים לאומיקרון שמגיע. אל תחכו שניידת תגיע אליכם, פשוט תגיעו לקופת החולים הקרובה עם הילדים, לא צריך תור, ותחסנו את הילדים, כבר מחר. כל שעה שאתם ממתינים עם זה, היא שעה מיותרת, ואני רוצה להסביר. בניגוד לבוסטר, החיסון השלישי, שם אתה מגיע למוגנות 4-5 ימים אחרי הזריקה, במקרה של זריקה ראשונה, ייקח לילדים שלכם בערך 4-5 שבועות עד שהם יגיעו למוגנות. זו הביולוגיה. ולכן, אם אתם תחכו עד שהגל כבר יפגע בנו, זה כבר יהיה מאוחר מדי. ככל שתחסנו אותם מהר יותר, הם יהיו מוגנים מהר יותר. ולגבי בוסטרים, אני רוצה לומר, יש המון סימני שאלה. לא, אנחנו יודעים דבר אחד. אומנם אפשר להידבק עם החיסונים האלה, אבל הבוסטרים שומרים עליך שגם אם נדבקת, המחלה תהיה קלה הרבה יותר. כלומר, את הגל הזה לא נוכל למנוע, אבל אתם תוכלו לשמור על עצמכם בתוך הגל הזה. היום אנחנו נכנסים לשלב חדש. בזמן הקרוב אנחנו נפרסם הנחיות, ובינתיים עד פרסום ההנחיות, אני מבקש מכם פשוט להפעיל שכל ישר. ראשית, תשמרו על ריחוק חברתי ככל האפשר. אל תתקהלו אם לא חייבים. דבר שני, המסכות. כמה פשוט, ככה אפקטיבי. ואני יודע שכולנו קצת ירדנו מזה בתקופת הדלטה, כי הכל היה טוב, אבל עכשיו צריך לשים אותה מחדש. דבר שלישי, יש לי בקשה מבעלי עסקים, ממנכלי חברות, בהייטק ומחוץ עליו. כל מי שיכול לאפשר לעובדים שלו לעבוד מהבית בלי פגיעה, תעשו את זה. כבר מחר, אנחנו עוברים לשלב, זה לא יהיה לנצח,
אבל זה הזמן לעבור לעבודה מהבית במגזר הפרטי, אם אתם יכולים. וגם אנחנו במגזר הציבורי נעבור למתכונת מצומצמת שתאפשר יותר עבודה מהבית, זה יקרה בימים הקרובים. דבר רביעי, אנחנו לוקחים בשיא הרצינות את החיסונים לילדים. ואני רוצה לומר פה משהו. תראו, בערים ברמה סוציו-אקונומית גבוהה, כמו רמת השרון, כמו מודיעין, מכבים ראות, אנחנו רואים מעל 30% התחסנות ילדים, זו התחלה מצוינת. אבל במקומות כמו נתיבות, טבריה, יישובים ערביים רבים, אנחנו רואים שברירי אחוז, 3%, 2%, אפילו פחות. וזה מאוד מפריע לי. אשרינו שזכינו לחיות במדינה שדואגת לכולם. ואנחנו, ממשלת ישראל, דואגים להנגשת חיסונים, לקניית חיסונים, בכל דרך. אבל בסוף לכם, להורים, יש אחריות. אזרחי ישראל, אם לפני 3 שבועות היה צורך במשקפת כדי לראות מרחוק גל מגיע, הרי שעכשיו הוא כבר כאן. להערכתי, עוד 3-4 שבועות, אולי לפני, אנחנו נראה זינוק בתחלואה שלא ישאיר מקום לספק. אנחנו כממשלה נערכים בכל הממדים. את הדלטה, גל הדלטה, עברנו בצורה מצוינת והצלחנו בזכות שילוב של ניהול טוב והדוק של הממשלה, יחד עם התנהגות אחראית שלכם האזרחים שהלכתם והתחסנתם בהמוניכם. את האומיקרון אנחנו ננהל במסירות, במקצועיות, אבל נדרשת מכם האזרחים רמת אחריות גבוהה לא פחות. לא רק על עצמכם. חשוב יותר על הילדים. אם ננהג באחריות, בעזרת השם, נעבור גם את הגל הזה בשלום. תודה רבה. אנחנו פותחים לשאלות. עופר חדד, חדשות 12. בבקשה. אדוני ראש הממשלה, אתם מצד אחד משדרים תחושת בהילות, ומצד שני התנהלות די מבלבלת. אתה מחליט על תו ירוק בקניונים, ברגע האחרון סיבוב פרסה. קורא לחסן ילדים, ואז אנחנו מגלים מעדויות ששרת החינוך, בלשון המעטה, מסרבת לגייס את מערכת החינוך. מבקש מאזרחי ישראל לא לטוס לחול, ואז משפחתך טסה למלדיבים. אדוני, מה הציבור אמור להבין? ממשלת ישראל, הממשלה הזאת פועלת בצורה יוצאת מן הכלל. אנחנו ממשלה שלקחה מדינה מסחרור אינסופי של בחירות ועוד בחירות, אי עברת תקציב במשך כמה שנים, וגל גל, גל אחרי גל של סגרים, והוצאנו את המדינה מהדבר הזה. עברנו תקציב, יצאנו מהסחרור, ניהלנו את הדלטה מבלי יום סגר אחד, וגם פה אנחנו מנהלים את הדברים. בוודאי יש דעות שונות, זה בסדר גמור, אנחנו ממשלה מגוונת, אנחנו מקשיבים לדעות, בסופו של דבר מתכנסים להחלטות ומתקדמים. תבינו, מגפה זה דבר מורכב, והאומיקרון שונה. מה שהיה נכון באלפא ובדלטה, הוא לא בהכרח נכון באומיקרון. זה מורכב. אנחנו לוקחים את כל המידע, מנתחים, מקבלים החלטות ומבצעים. חדשות 13, מאיר מרציאנו. אדוני ראש הממשלה, אתה מצד אחד מדבר על הצורך באמת לשמור על הכלכלה הפתוחה, אבל מצד שני אתה מסתפק בבקשות, כמו לבעלי העסקים, תעבירו את העובדים שלכם לעבודה מהבית. אז למה אתה לא מודיע על מגבלות? כי אם אנחנו רואים את הנגיף במדינות מסביב בעולם שמתפשט בצורה מאוד נרחבת, אז אולי ככה צריך על מנת לנצח את הנגיף? אנחנו בוודאי מקבלים הרבה מאוד החלטות ומבצעים אותן. אנחנו המדינה, אחת המדינות שעושה הכי הרבה בדיקות בעולם, היינו המדינה הראשונה בעולם שעשתה בוסטרים, ואנחנו ממש במובילים בעולם, והמון מדינות פשוט מתקשרות לשאול מה אתם עושים, ואז הם עושים בדיוק את אותו דבר. גם פה, המדינה הראשונה בעולם שסגרה את שעריה לזרים, זה אנחנו. ושאלתם למה אתם עושים את זה, אולי זה היסטריה, אנחנו עושים את זה כי זה נכון. עכשיו, אתה שואל האם יש מורכבויות? בוודאי יש מורכבויות. זה מסובך, אבל התפקיד שלנו זה בסוף לקחת את כל הקשיים, את כל סימני השאלה, אי הוודאויות, לכנס את זה לתוכנית עבודה ולבצע. עמיחי שטיין, כאן 11. אדוני ראש הממשלה, הערב פרסמנו ששר החוץ לפיד התנגד, וראש הממשלה החליפי התנגד לתו ירוק בקניונים, וזאת הסיבה שלמעשה בשבוע שעבר היה
סיבוב פרסה. בנוסף לכך, היום בישיבת הממשלה אתה קראת לעמיתיך השרים בעצם לא להיכנע ללחצים ולהיות מנהיגים. למי אתה מתכוון שאתה קורא שנכנע ללחצים בממשלה שלך? קודם כל אני מצפה מכולנו, מכל אחד, גם ממני ומכל אחד, אנחנו צריכים לעשות את מה שנכון. ומגפה היא דבר מאוד קאונטר אינטואיטיב, היא הרבה פעמים היא לא מובנת. למה אתה צריך לפעול כשעדיין אין בעיות? וזה קשה. העבודה עם השר לפיד היא עבודה מצוינת. אני צריך גם לומר מילה טובה לשר הבריאות ניצן הורוביץ, למנכ״ל המשרד נחמן אש, לדוקטור שרון אלרועי ולפרופסור סלמן זרקה. נכון, it's messy, זה לא פשוט, זה לא פשוט. אבל אני חושב שאזרחי ישראל זוכים למנהיגות הרבה יותר רצינית ומהודקת מברוב מדינות העולם. לגבי הנחיות והגבלות, הן תגענה. אבל בגלל שהאומיקרון הוא שונה, כי מצד אחד החיסונים מאוד מגנים מפני תחלואה קשה, אבל הם מגנים פחות מפני הדבקה, אנחנו צריכים לעשות חושבים. כי בגל הקודם החיסונים עזרו גם נגד הדבקה. אתה מבין את ההבדל. החיסונים עכשיו, באומיקרון, לא בהכרח ימנעו מבן אדם להידבק, אבל אם אתה עם בוסטר, אתה מוגן. אז בשורה התחתונה, בוא נבין מה זה אומר, יש גל צונאמי שמתקרב, הוא מגיע. הוא ישטוף את ישראל כמו את כל העולם. השאלה מה אתה עושה עם הילדים שלך, עם המשפחה שלך, אם אתה נותן להם מה שנקרא חליפת שערה כדי להתגונן מהצונאמי, או שאתה ככה אומר, המדינה תטפל. דיריאנקו, ויינט, ידיעות אחרונות. אדוני ראש הממשלה, מה המשמעות בעצם של להרוויח זמן? מה אנחנו יודעים היום, מה אנחנו מכירים היום שלא ידענו לפני שלושה שבועות? בעצם היעד שלך לסוף דצמבר היה 50% חיסוני ילדים, כפי שהצבת לקופות, אנחנו רחוקים מזה מאוד, גם מבחינת נתונים על החיסון עצמו, וגם מבחינת כיוונים אחרים, אז, וגם מבחינת בתי החולים, לא מוכנים היום לגל חמישי יותר משהו היו מוכנים לפני חודש. אז כשאתה אומר, אנחנו רוצים להרוויח זמן כרגע, מה אפשר לעשות עד שהתרחיש, תרחיש האימה שאתה מציג כרגע, יבוא לידי ביטוי? אגב, לא תרחיש האימה. חברים, אני אגיד את זה, אנחנו, יהיה פה גל, הוא לא יהיה קל, אבל הוא גם בסוף ייגמר. והשאלה רק איך הגל הזה שחולף על פנינו יעבור עלינו. בוודאי אנחנו עושים המון בהיערכות, גם היערכות במלאים, בחיסונים, גם בתרופות וגם בעידוד חיסון. עכשיו, אחד היתרונות, כשאתה מעכב את הגעת האומיקרון ועיכבנו, אנחנו שלושה שבועות קנינו זמן ביחס לרוב מדינות העולם, זה שאזרחי ישראל יש להם את הזכות לראות מה קורה בעולם. הולנד בסגר מלא, אירופה ניגשת לסגר, אין חגים השנה של קריסמס וכל זה בעולם. אז אנחנו יכולים לראות את זה, ואזרחי ישראל יכולים עכשיו שיפול להם האסימון. אבל אתה צודק בדבר אחד, אני יכול לקנות זמן כמה שאפשר, עוד יום, עוד יממה, לא עוד הרבה. אבל אם האזרחים לא הולכים ומגנים, נותנים את ההגנה הבסיסית לילדים שלהם, לא עשינו כלום. וואלה ניוז. תודה רבה למר נפתלי בנט, ראש הממשלה. אנחנו עכשיו חוזרים לאולפן, נעבור לפרופסור איתמר גוטו, לשעבר משנה למנכ״ל משרד הבריאות, שמצטרף אלינו. ערב טוב, פרופסור גוטו, מה שלומך? בסדר גמור, ערב טוב אני וטוב לצופים. פרופסור גוטו, תן לי קודם כל ציון לדבר הזה. הוא מבקש ריחוק, מסכות, בעלי עסקים לעבוד מהבית, חיסונים. אין פה בשורה, כאילו, למה ראש הממשלה עולה לספר לנו את כל זה? לא, בסך הכל אני חושב שהנאום הוא טוב ועושה הרבה מאוד סדר, וביקשת לתת ציון, אני מוכן לתת ציון 90 על הנאום. יש כמה נקודות שאני לא מסכים להם, אבל בסך הכל המסרים חשובים שהועברו, וחשוב שזה יגיע ברמה של ראש המדינה. כמו שקוראים בכל המדינות, אנחנו רואים שמגיע אומיקרון, וראש המדינה מדבר לציבור, כך נהוג וכך רצוי. בסופו של יום, הבשורה שמביא לנו ראש הממשלה, היא לא יוצאת דופן, לא דובר על סגרים, לא סוגרים שדה תעופה, הוא בסך הכל מבקש מאיתנו אחריות, סולידריות, זה המסר, זהו, מפה לוקחים קדימה? א', אני חושב שבסך הכל לגבי נושא של שדה התעופה, והטענה של ראש הממשלה,
נוצר כאן איזשהו עיכוב בזכות הסגירה, אז א', אני לא כל כך בטוח שזה נכון, יכולים להיות פעם מרכיבים אחרים שגרמו לזה, כי אני חושב שסגירת השמיים זה לא כלי אפקטיבי למניעה של נגיפים, בטח לא אומיקרון, שהוא למעשה יכול לחדור במחאות דרך קירות, ויש אפילו עדויות על זה מהתפרצויות שהיו בבתי מלון בהונג קונג. אז אנחנו בהחלט, בנקודה הזאת, קנינו זמן, אבל מה עשינו בזמן שקנינו? זאת אומרת, גם אם קנינו, זה עניין של כמה ימים, ושאלה מה עשינו בזמן הזה. אז אני לא יודע למה אני צריך לציין את זה, ואני חושב שצריך לבטל את המגבלות האלה שמוטלות על כניסה, בטח שעכשיו שהנגיף מפושט בישראל, כמה שיותר מהר. בנקודה הזאת אני לא מסכים עם הגישה של ראש הממשלה. ושאר הדברים, באמת, אני חושב שהנושא של החיסונים, מה שהכי חשוב עכשיו, אנחנו רואים באופן חד משמעי וברור שאנשים שמקבלים שלוש מנות מוגנים יותר מאשר אלה שקיבלו שתי מנות, או בכלל לא התחסנו כמובן, אבל גם לעומת אלה של שתי מנות יש פער גדול בסיכוי להידבק באומיקרון. ולכן זו הזדמנות של אותם מיליון איש שטרם קיבלו את מנת הדחף, זה לא אנשים שמתנגדי החיסונים, כי הם התחסנו כבר בחיסונים הראשונים, לתת להם הזדמנות להתחסן, להשלים את מנת הדחף, וכמובן המשימה השנייה, שהיא מורכבת מאוד, זה חיסון הילדים, ובתחום הזה אני חושב, ובשני התחומים, אני הייתי מגייס את מיטב המוחות שיודעים לשווק במדינה הזאת, ועושה קמפיין רציני בעניין הזה, זה לא רק העניין של הלוגיסטיקה והמגשה של החיסונים, זה גם צריך פה במקרה הזה קמפיין משמעותי, וזה משהו שלדעתי יודעים להרים אצלנו במדינת ישראל. כן, רק יש בעיה קטנה עם שרת החינוך שלא כל כך מסכימה עם הצעדים של ראש הממשלה, אבל אני מיד חוזר אליך, פרופסור מבורך, ההוראות של ראש הממשלה, ריחוק מסכות, בעלי עסקים פרטיים לעבוד מהבית, וממחר 50% מהמגזר הציבורי לעבוד מהבית, וחיסונים כמובן, אתה רואה משהו צורך להוסיף, או זה הדבר היחיד שנותר לנו כדי להילחם בגל הזה? אני חושב שהדברים האלה הם באמת דברים נכונים באופן כללי, אבל יש דבר אחד שלצערי אני אומר, אני חושב שהממשלה מפספסת לגמרי, וזה את הנגשת החיסונים. היום יש לנו 50 ניידות חיסון ל-5,000 בתי ספר, זה אומר שגם אם הם יעבדו טוב, הם יגיעו ב-100 ימים, ייקח להם להגיע לכל בתי הספר. ואני אומר, זו בעיה לוגיסטית מאוד פשוטה, לגייס 300 ניידות, לנדב אחיות מבתי חולים ומהקופה, לזכור רכבים, ועם 300 ניידות, את הזמן הזה שהוא מרוויח, להנגיש, במיוחד לפריפריה, ולשכבות החלשות שלא מתחסנות, ניידות, וכמובן בכל בית ספר תהיה הזכות לכל הורה לא לחסן את ילדיו, אבל אני לא חושב, הוא קרא בנאום שלו לבוא לקופות להתחסן, אני לא חושב שזאת הגישה המספיקה, אני חושב שהגישה בעת הזאת היא להנגיש את החיסון לבתי הספר. אני מבין, עיניו, הוא פונה לבעלי עסקים הפרטיים ואומר להם להתחיל להשאיר אנשים בבית, ומה יקרה במקרה שהעסקים נפגעים? תקשיב, אני עוד לפני שנגיע לעסקים, לי צרה מאוד הנושא שמדברים מצד אחד על האומיקרון והחשש מההתפשטות, אבל הנושא הזה של התו הירוק, שהוא ככה החליק בעבר אחרי מאומה ורעש שעשו כל בעלי הקניונים, כשמדברים על בריאות הציבור, אני, אם זה באמת משמעותי והאומיקרון כבר פה ואנחנו רואים ש... מאות אנשים מפרים בידוד ויוצאים ומתערבבים בקהילה, אז איפה זה בדיוק מתיישב, שמצד אחד סוגרים דבר אחד ואת השני משאירים פתוח? עכשיו לשאלתך, זה נושא מאוד מאוד מעניין, כרגע העסקים בהחלט מוטרדים, כי אין פה שום דבר קונקרטי שבא ואומר איזה פיצוי הם יקבלו, אם בכלל, כל עוד אין הכרזה על סגר, ואנחנו ראינו את זה לאורך כל הגל הרביעי וגם עכשיו בחמישי, שהממשלה נמנעת מלהשתמש במילה סגר, היא עושה את הכל מסביב, זאת אומרת שמה מדינות אדומות, ואומרת אנחנו נשים פה תו ירוק מחמיר, ופה תו סגול מחמיר, ופה אנחנו נשים עוד איזושהי הגבלה, אבל כל עוד אין את המילה סגר, אז היא לא יכולה, אין פה גם שום תוכנית פיצויים לעסקים. אני גם רוצה רגע להוסיף משהו קצר לתוך מה שאמרת, בנוסף לכל הדבר הזה, גם אנשים מקבלים עכשיו כל מיני מכתבי חצי איום ממס הכנסה. להחזיר מענקים. בדיוק.
נכון, וזה לא בדיוק תורם. אמנם דחו להם את זה, אבל תשמע, אנשים שלא מצליחים לשרוד את החודש, ויש הרבה באמת אנשים, הני, שהם לא מצליחים לגמור את החודש, ואני אומרת את זה ככה בוודאות מוחלטת. יותר מכך, הממשלה איזו שעשתה את הטעות, גם עם הקריטריונים שהכנסתם בהתחלה, היו לא נכונים, יש פה איזושהי בעיה, כי אנחנו מדברים על תקופה מאוד מאוד לחוצה, שאנשים ירדו בפדיון החודשי שלהם, זה לא אותם מחזורים שהיו לפני הקורונה, וכל עוד הוצאה שיש להם בנוסף לקשיים הנוכחיים עכשיו, זה בהחלט מייקר להם את כל העסק, וזה בהחלט מטריד. שוב, כרגע לא מוותרים להם על זה, ואני יכולה בהחלט להבין אותם את המקום שהם נמצאים. כן. אגב, זה בדיוק כמו גם חברות התעופה עכשיו, שמצד אחד לא נתנו שום הכרזה על סגר, אבל גם כל המדינות האלה האדומות, זה מצמצם בצורה משמעותית את הטיסות, את התנועה האווירית שלהם, כן. וגם מישהו צריך לשלם על זה. כן, לא, רק נזכיר ששרת התחבורה קצת לא נותנת לסגור את שדות התעופה. עינב קרנר, תודה רבה לך, שיהיה לך לילה טוב. פרופסור גוטו, משפט סיכום, לקראת מה אנחנו הולכים? האם אפשר בשתי נקודות רק לנושא? בטח, בטח. אחד על הנושא מקומות העבודה, זה גם הצעה שאפשר לתת למקומות עבודה, שיש כמה מקומות שהפעילו את זה בפעם הקודמת, וזה מאוד נפוץ במדינות אחרות בעולם, שמקום העבודה מחייב את העובדים שלו להתחסן או להיבדק, גם כן משהו שהוא וולונטרי, אבל משהו אקטיבי שיכולים לעשות גם לטובת העובדים שלהם, אז אני חושב שהייתי קורא גם לעסקים לעשות את זה. שתיים, אני בהחלט מסכים עם דרור שצריך לעשות הנגשה אחרת, כמי שהיה ממונה על נושא של שירותי בריאות התלמיד 10 שנים ומעלה, אני חושב שבתי הספר בשום אופן לא יהיה, זה לא המקום הטוב לעשות, זה לא יוסיף לנו הרבה לצערי להתאכזב, ומה שצריך לעשות זה הנגשה, כמו שקורה למשל שחזרתי עכשיו מארצות הברית, בכל סופר, בכל סופרמרקט, בכל מקום אפשר להתחסן. זה פשוט צריך לפזר חיסונים ולאפשר לאנשים בדרך הביתה, בדרך הקניות, בדרך הזה, על הדרך לקבל את החיסונים, זה הדרך הכי שובה, הכי טובה להנגיש גם לבוגרים וגם לילדים, דרך אגב, שמסתובבים עם ההורים שלהם. מוסכם. בנקודה של לאן אנחנו הולכים קדימה, אני חושב שאנחנו הולכים לקראת גל, שהיא הרבה תחלואה, אבל מעט מאוד תחלואה קשה. א', כי אנחנו, הנגיף הזה כנראה חד משמעית יותר חלש, וב', אנחנו מחוסנים. אז עם השילוב הזה, אני חושב שנראה מספרים גבוהים, אבל לא צריך להיבהל מהם. זאת אומרת, כמו שאם היינו רואים פעם 10,000-15,000 מאומתים, אז זה בסדר, זה לא משהו שהוא... כן. דרך אגב, בשפעת יש כל שנה, מעל 20, יש ימים בשיא השפעת של 20,000-25,000 חולי שפעת חדשים כל יום, זה לא משהו שמפרסמים אותו. כן, פרופסור מבורך, אז לסיכום, מי שלא יתחסן, שילך להתחסן, ושנחזור לשמור על הכללים הבסיסיים של ההיגיינה. זה בוודאי, אבל כמו שאמרתי, ועם התוספת החשובה של פרופסור גרוטו, צריך להנגיש, להנגיש, להנגיש. אנחנו צריכים להבין שיש אוכלוסיות מסוימות שלא מגיעות בגלל סיבה כזאת או אחרת, שאולי אנחנו, האנשים היותר מבוססים, פחות מבינים, ואנחנו צריכים לעשות את זה, ולצד זה להצטייד באורך רוח, בשקט פנימי ובכיבוד הזולת. תודה רבה לכם, פרופסור גוטו, פרופסור מבורך, שנדע ימים שקטים וטובים. תודה רבה, ערב טוב. תודה רבה. כן, יהי. תודה רבה, ערב טוב. אני חוזר אליך, קצת שיחקת אותה לפני שהתחלת עם הדיון שבעצם קרה בממשלה, והבלאגן שהיה. משפט אחד רק על, בטח, על בטח. הנאום של נפתלי בנט על מסיבת העיתונאים. בעצם ברמה הציבורית, נפתלי בנט מנסה לקנות לו לגיטימציה ציבורית לצעדים הבאים שהוא הולך להביא. הוא כן הולך להביא, מדבריו ניתן להבין שאנחנו הולכים פה כן איזה תקופה שתהיה פה מגבלות, בין על ההתקלויות החברתיות, בין הזה, יהיה פה מעבר, אני חושב, מה שאני מבין מדבריו יותר מההיגיינה הבסיסית של המסכה והחיסונים, מה שאנחנו שמענו, אלא הוא מנסה לקנות גם לגיטימציה ציבורית, ואולי גם בתוך הממשלה שלו, ואולי גם בכנסת, לצעדים הבאים שיבואו, ובגלל זה הוא מנסה להכניס את האווירה לדריכות ולכוננות מסוימת. אז בואו נדבר על מה שקרה ולא קורונה, היום ובימים האחרונים. אני רוצה להתחיל מחוק החשמל. דיברנו אני ואתה על חוק החשמל. יש פה איזה קומבינה שאנחנו לא מבינים. יש לנו 5 דקות גם לדבר על הסקר, אז בוא זרוק לי מה קורה בחוק החשמל. כן, אז בגדול בוא נעשה סדר שנייה על חוק החשמל, כדי שאנשים יבינו על מה כל המאומה. חוק החשמל בעצם נועד
זה תיקון חוק שבעצם ווליד טאהא רוצה לעשות, שמה המטרה המרכזית שלו? להקדים את קבלת החיבור לחשמל לבתים לפני שהם מאושרים. עד עכשיו זה היה בשלב שהתוכנית אושרה להפקדה, ועכשיו הוא רוצה רק שברגע שמגישים תוכנית מפורטת לבנייה, הרבה לפני היתר הבנייה שאדם מקבל אישור סופי, כבר יקבל חיבור לחשמל. והוא רוצה את זה עם כמה שפחות צעדים שיפריעו לו בדרך. הצעד עכשיו שמדברים עליו, הוא כועס על שרת הפנים הילד שקד, אז שהיא מנסה לעצר את צעדיו, והחוק הזה, בנוסח החוק, יש את אולי מה שמעגן את הכוח של שרת הפנים הילד שקד, שבעצם רק בצו שלה, שהיא חותמת על צו, אפשר לחבר את הבתים האלה לחשמל. הוא לא מוכן לעבוד מול הדבר הזה, הוא רוצה כמה שפחות שיהיה לשרת הפנים הילד שקד שליטה בדבר הזה, כי הוא רואה שהיא לא הולכת לאפשר כל כך מהר לבתים האלה לקרות. ואני אגיד לך דבר מדהים, שגם ראינו בסיפור הזה, שבעצם מבחינה משפטית, זה הולך להיות גם חל על בתים שיש עליהם צווים שיפוטיים אחרי שנתיים שבעצם לא אכפו אותם. ולמה אני? בגלל שמדיניות האכיפה שמשרד המשפטים אומר בקולו, המשנה ליועמ"שית אומרת, ליועמ"ש אומר שבעצם... עוד לא יועמ"שית. כן, סליחה. יש מצב. היא משנה ליועמ"ש. כן. היא אומרת שבעצם המדיניות האכיפה היא מקלה אל מול הבתים האלה, כי הם בעצם רוצים שזה ילך לתכנון וצופה פני תכנון. אני יכול להגיד לך שווליד טאהא שם בקצרה, במשפט סיכום, רוצה הכל, כמה שיותר גדול, כמה שיותר חזק, כמה שיותר מהר, ושרת הפנים הילד שקד מנסה לעשות את זה טיפה יותר, מה שנקרא, עם השליטה שלה, ושם הפיצוץ המרכזי. צריך להגיד, רם רואים בזה מהלך מרכזי מאותם חלק מהקואליציה. תראה, זה מהלך מדהים. אני יכול להגיד לך שאומנם באמת צריך להגיד, החברה הערבית היה היעדר תכנון הרבה שנים, ויש באמת סיבות מוצדקות לתת להם את החשמל, בסוף זה צורך הומניטרי, אבל אני יכול להגיד לך שזה מהלך שהוא דומה לכמו שעכשיו שר הביטחון בצד שלו, בעצם יחליט שעכשיו הוא מאשר חשמל להתיישבות הצעירה ביהודה ושומרון, לפני שאישורים ותוכניות, אמנם שם זה יותר מסודר, כי יש תוכניות כוללניות, וצופה פני תכנון בניגוד להתיישבות ביהודה ושומרון, אבל זה מהלך באמת חריג, שבאמת ווליד טאהא מוביל בחברה. אז עכשיו בוא מהר אחרי שדיברנו על זה, כי זה תם ועוד לא נשלם, כי עוד... ממש לא, ויש הרבה פרטים מעניינים. אחורה בדיוק. בוא נדבר רגע על הסקר שצץ היום ב-103, ואני חייב להגיד, כאילו, סקרים שצצים חצי שנה לתוך הממשלה החדשה, זה לא הכי מעניין, אבל יש פה כן זווית מעניינת. כן, אז בוא נגיד את הכותרות הגדולות של הסקר הזה, למרות שאנחנו לוקחים את זה בערבון מוגבל. קודם כל, מה שהפשטני, בצד הפשטני, אנחנו רואים שבעצם הליכוד, בלי נתניהו, יכול להביא שלטון, והמחיר שהוא משלם ניר ברקת, זה החידוש הגדול של הסקר הזה, הוא רק בארבעה מנדטים פחות. הרי לכל מצביע ליכוד ברור שאם מישהו אחר יעמוד בראש הליכוד, אולי הוא יוכל להביא שלטון, כי יש לו יותר שותפים בקואליציה, אם זה גדעון סער, נפתלי בנט, בני גנץ וכן הלאה, אבל הוא יצטרך לשלם במחיר המנדטים, ופה אנחנו רואים שניר ברקת משלם רק בארבעה מנדטים, 29 מנדטים, אל מול 33 מנדטים שנתניהו מביא עליו. ואני רוצה להגיד לך עוד כמה דברים מעניינים. הסקר הזה של ניר ברקת גם בעצם משדר לחקים. הוא לא סקר של ניר ברקת. הסקר של 103, שנותן לניר ברקת את ההובלה, מה שנקרא, בצורה משמעותית, הוא משדר לחקים גם איזו זווית מעניינת. אם אתם תתמכו בי, לא בטוח שתהיו מחוץ לכנסת, כי הרי יולי אדלשטיין עם 20 מנדטים משאיר הרבה חקים מרשימת הליכוד מחוץ לכנסת, ועכשיו עם 29 מנדטים יש גם אנשים שישארו עדיין בסיבוב הזה, ורק גילוח מינימלי של 4 אנשים. דבר שני, האסטרטגיה הזאת של הסקרים מראה בעצם למצביע הליכוד, חברים, גם אחרי נתניהו, הכל בסדר, וזה... יש עתיד. יש עתיד. לא יש עתיד, ליכוד, סליחה. מפמפמים להם, הסקרים האלה בעצם מפמפמים להם, שאם ניר ברקת זה לא כל כך נורא, עם יולי אדלשטיין גם, האנשים האלה, זה עושה שירות גם ליולי אדלשטיין וגם לישראל כץ, לשבור את הקושי המנטלי הזה. קונספט הזה שנתניהו הוא רק נתניהו. ואני חושב שהדבר הכי מעניין, זה גם מה יהיה בקונסטלציה כזאת, יהיה לנו מפלגות נוספות שיקומו, וזה דווקא לדעתי האקס פקטור. אבל אני חייב לשאול אותך את השאלה, זה עוד גחל למדורה של המרוץ בתוך הליכוד, או שזה סתם משהו שולי? לא, כמובן שזה עוד גחל, אני יכול להגיד לך שכמובן המועמדים, יולי אדלשטיין כמובן, וגם ישראל כץ, וכל מי שככה מסתכל על רשות הליכוד, תמיד יגיד שהסקרים האלה לא עושים שום דבר, שהרי אי אפשר באמת לזכור את ההתפקדות בליכוד, שזה הרי דילים וזה חברי מרכז, וזה מתפקדים חופשיים וקשה מאוד להראות את זה, אבל כן, כמו שאמרתי, זה כן עושה שירות לכל המועמדים, בזה שמראה שעם נתניהו המחיר אולי לא כל כך כבדים כמו שהם חושבים, וגם שלטון שמצביע ליכוד כל כך אוהבים, אפשר להחזיר אותו, ואולי בסוף הם
אולי תמי עידן, לא יודעים, נראה. הסקר אומר שכן. אבל גם כמובן במילה אני חייב להגיד, כמובן שמצביעי הליכוד שכן תומכים בנתניהו, כמובן מתקוממים ואומרים, לא יגידו לנו במי לבחור, ואם נתניהו כן אפשר להביא שלטון, אתה יודע, אנחנו שומעים את הדברים. אולי זה מחזק את התפיסה ההפוכה. אמיר אטינגר, תודה רבה לך שהיית איתי הערב. אתם אל תזוזו, הפאנל פה עשה חימומים, קפיצות, ג'אמפינג ג'אקס, הכל מוכן, קצת אנגלית, לא רק בנט יודע. מעברון ואנחנו חוזרים. איתי באולפן כל הפאנל שחיכה פה בסבלנות לראש הממשלה שיסיים לדבר וכל מה שהיה לנו. איתי נמצא עם אודי טנא, יועץ אסטרטגיה, ערב טוב, אודי, מה שלומך? ערב טוב, מצוין. יופי, אני שמח. ויוסי לוי, עיתונאי ומגיש כיכר שכיר בדמוקרטיבי, ערב טוב, יוסי, מה שלומך? תראו, היה סוף שבוע לא נעים, ברמה מאוד ברורה, היה רצח יהודה דינמנטין, שנרצח, זכרו לברכה, ואנחנו רואים מה שקרה, אבל צהל בפעולה מאוד מהירה, עוצר את האנשים אתמול ומשחרר את כל הפרטים, ככה צריך לפעול? כן, מצוין, וצריך באמת, כמו שאמרת, פעולה מאוד מהירה, וצריך להגיד ישר כוח גדול. הבעיה כרגע היא מה הולך להיות עם אותם מחבלים שעצרו, על החגיגות שהולכות להיות להם בבתי כלא, על הלימודים חינם, האוכל המשובח שהם מקבלו. אתה יודע, יש המון המון מחבלים אומרים שעוצרים אותם, אז הם אומרים, נגיד אם הם גנבו את הרכב, אז הם אומרים, עשינו את זה על רקע לאומני. למה? כי הם רוצים לבוא ולשבת בתור אסירים ביטחוניים. ויש פה בעיה מאוד מאוד חמורה עם הדבר הזה. חגיגות האלה בבתי הכלא של המחבלים חייבות להיפסק. מצד שני, אחרי שעצרו אותם, דובר צהל מחכה, משחרר תגובה מאוד חצי כוח. אבל אנחנו מגלים שאתמול בלילה מתנחלים תקפו חיילים בחומש, פגעו בחייל ברכב, וזה עובר ככה מתחת לרדאר. את זה צהל לא משחרר. קודם כל צריך להגיד תודה לשבק, לצהל ולמגב, לפי הסדר הזה, שפעלו כאן בצורה מהירה מאוד. מדהימה, חד משמעית. מדהימה. זה יכול לקחת גם שבועות. חד משמעית. הגל הטרור הזה לא הסתיים. לא. אנחנו עדיין... שבעה אירועים בחודש האחרון. אנחנו עדיין נמצאים בתוכו, ואנחנו לא יודעים לאן זה ילך. זה בשלב הזה. עכשיו, לגבי המתנחלים, יש חלק מהמתנחלים, הייתי אומר קומץ, שיש תופעות אלימות בקרבם. זה לא שונה מאשר בכל חברה אחרת. דרך אגב, גם במגזר הערבי, ערביי ישראל, לא הפלסטינאים, יש אלימות. 123 הרוגים. וצריך קודם כל להכיר בתופעה הזו. יש אלימות גם פה וגם פה. עכשיו, אני לא מדבר על רציחות, על פעילות טרור, אני מדבר על המגזר הערבי מול המתנחלים. אז קודם כל, השר לביטחון פנים צריך להתעורר, כי עד היום הוא לא מתפקד, הוא לא שולט במשטרה, הוא לא מבין במשטרה, והוא גם לא מנסה להבין. ברגע שהוא ינסה להבין ויתחיל לעשות סדר במשטרה, אז יש סיכוי שהמשטרה תתחיל לתפקד. העובדה שאנחנו רואים את התקיפה הזאת של חיילי צהל, זה חלק אינטגרלי מהגל. החיילים לא מגיבים כמו שצריך, לא ייתכן שחיילי צהל יותקפו, לא על ידי יהודים, לא על ידי מוסלמים ולא על ידי נוצרים. חייל שמותקף צריך להגיב בכל הכוח. בכל הכוח הוא לא יכול להפוך לבובה או לסמכות. נראה יוסי אבל שאתה משווה פה, אתה יודע, מבחינת הכמויות, אין מה לדבר בכלל, זה רנפין לאומה. חייל נדרס אתמול. חייל נדרס, כללות, מכות, בלגן לא נורמלי. אני עושה עשרות ימי מילואים בשנה, אתה יודע את זה. אני יודע, בגלל זה אני שואל אותך. אבל איך אתה רואה את זה? מה חייל צריך לעשות במצב כזה? עוד פעם. המצב הוא נפיץ. בואו נשים דברים על דיוקם. הניסיון הזה גם של אותו ציוץ נלוז של עומר בר-לב על אלימות מתנחלים, בואו, יש המון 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 אירועים של אירועים מהצד הערבי נגד היהודי, ומעט. גם המעט הזה הוא חמור מאוד, הוא מכתים את כל ההתיישבות, הוא פוגע בנו חיילי צהל. רגע, זה עומר בר-לב, השר מדבר על זה. עוד פעם, אבל אתה יודע, לבוא ולקחת, הרי הוא יודע את המעמד שלו, הוא יודע מה המקום שלו, ולבוא, אתה יודע, אני גם לא בטוח בכלל שהדבר הזה היה... אומר היום חבר הכנסת... אבל איזה שהוא צייץ את זה, זו בעיה. עוד יש לי שאלה. חייל שדורסים אותו,
חייל שדורסים אותו, לא משנה, מתנחל, איך הוא צריך להגיב? עוד פעם, יש נהלים מסודרים. איך הוא צריך להגיב? יש נהלים מסודרים, אין שאלה. ירי, אודי, הוא לא יכול להגיב. ירי, יש עוד פעם, שנייה. יש פה בעיה. ירי. שנייה, מה זה לא? בוא נגיד. הקם לא הרכיחה, השכם לא הרכו, מה זה לא? זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר? פה הוא דרס אותו בעדינות. אתה חוטא לאמת, ואתה יודע את זה, כי הערבים, אין מה לעשות, הכמות פיגועים שהם עושים, היא הרבה הרבה יותר גדולה. חד משמעית. להגיד לך מה, עוד פעם, אני יכול להגיד לך... התגובה צריכה להיות אותה תגובה. אני יכול להגיד לך עוד פעם. לא, עוד פעם, ממש לא. למה לא? כי הרי... מה זאת אומרת? מה? פה יש מקרה אחד, פה יש אלף. התגובה צריכה להיות אותה תגובה, למה לא? אבל החייל צריך להפעיל common sense, צריך להפעיל מחשבה ולראות. אבל הרי זה לא מקרה אחד נגד חיילים. אני גם צריך להגיד, חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' היום מצייץ שבתשע, עוד פחות מ-20 דקות, תעלה סיעת הציונות הדתית לפרוץ את המצור על חומש. זאת אומרת, אם אתה היית עושה מילואים היום בחומש, יש סיכוי שחברי הציונות הדתית היו באים לפרוץ את המצור שלך. נכון. יש פה איזושהי בעיה. אגב, וגם אתה עוד פעם, שזו בעיה עוד פעם, כי אם הצבא מגדיר את המקום כשטח צבאי סגור, אז אתה יודע, אנחנו כולנו נמצאים... איך היית מגיב? איך היית מגיב? אחים שלך באים. או כולנו נמצאים תחת פקודות הצבא. עוד פעם, חייל צהל לא נכנס לשאלות של מדיניות. זה בכלל לא שאלה. הוא מקבל פקודה, הוא צריך לעשות אותה. ככה זה... חיילי צהל פועלים לפי פקודה, זה מה שקורה בשטח. חיילי צהל מורתעים גם בנושא האלימות הפלסטינית והרציחות וגל הטרור הפלסטיני. חיילי צהל מורתעים כי הם מפחדים מהפצר הרבה יותר מאשר מה שקורה. לא משנה אם אני כחייל צהל, אני לא יכול לראות, מושרים לי את הידיים, אני בבעיה. עיין ערך בראל השם ממקום דמו. צהל מגלה נחישות ויכולות פעולה נגד מטרות בסוריה ונגד מטרות בעומק שם, וכל פעם יש דיווחים על תקיפות. היה פיגוע היום פה. פה ברחוב הנביאים לפני שעה. עוד פעם. דקה. בן אדם כזה, צריך להוריד אותו. דקה, אבל הייתי אומר משהו שימצא כאן בעיניך. חיילי צהל הפכו לבדיחה כבר בבסיס צאלים בדרום, שרואים שם שבדואים נכנסים לבסיס וגונבים, ואסור להם לעשות כלום. אסור להם, צריכים, יכולים לצלם אותם, לעשות להם שלום. זה צחוק, וככה אובדן הרתעה. ככה נראה אובדן הרתעה. אין הרתעה. לא מול הבדואים בדרום, לא מול המתנחלים ביהודה ושומרון, ולא מול הפלסטינים. עוד פעם, אני מסכים איתך על הכל, אבל אתה משווה את זה. אין ריבונות. לא משווה. לא בדרום תל אביב, יהודים לא יכולים להתפלל בהר הבית. לא משווה. ואין ריבונות בערים המעורבות. לבוא ולהגיד שמה שקורה בהתיישבות זה כמו מה שקורה בצאלים, זה לא אותו דבר. לא אמרתי אותו דבר. השורה, יקיר. אמרתי שאלימות זה אלימות, טרור זה טרור. להכניס לאותו משפט דברים זה לא אומר שזה בהר משווים. אבל שנייה, תם ולא נשלם, בואו רגע נראה את הנושא הבא שלנו. היום בישיבת ממשלה דיברו על הרבה דברים, והיום דיברו על האומיקרון. אחרי הפיאסקו עם הטיסות לחול, אחרי הפיאסקו עם הקניונים, כנראה שיש לנו עוד איזשהו גלון קטן. בואו ונראה מה הפאנל שלנו חושב על הדרך שהממשלה מתמודדת עם האומיקרון. עולה ראש הממשלה, מדבר רבע שעה, ולא... האמת היא לא אמר הרבה. קודם כל, הייתה הופעה מצוינת של ראש הממשלה, אני ראיתי אותה. איזה ציון אתה נותן לו? 8.5. אוקיי. 8.5. גרוטו היה יותר לארג' ממך. אתה רואה שהבן אדם לא מדבר עם פאטוס, לא אובר תיאטרליות, לא מנסה להפחיד ולהלך אימים, לא מנסה להגן על כל המתרים הרגישים של החברה הישראלית, ולהסיט ולפלג. אתה רואה בן אדם נורמלי, ראש ממשלה נורמלי, שמדבר, אתה יכול להסכים איתו, אתה יכול לא להסכים. דרך אגב, יש לי ביקורת, אני חושב שהאומיקרון, הוא צריך לקחת אותו בפרופורציות, כי זה שהוא מדבק לא אומר שהוא מהווה סכנה. השאלה כמה נפטרים יש מאומיקרון, זו השאלה העיקרית. אין בינתיים. או. לטענת הרופאים. או, אז אין, זו השאלה העיקרית. כמה מונשמים יש וכמה מתים יש, אין, ולא כמה אין, נדבקים. אין חולים קשה לטענת פרופסור מבורך. אבל אלה המספרים החשובים, פרופסור אני. מבורך. אלה המספרים. אני מסכים. אופס, מצוין. אבל אז עולה השאלה. אבל מקדם ההדבקה עולה. אוקיי, אבל אז עולה השאלה. תראו, מה שהוא ממליץ זה ריחוק מסכות, בעלי עסקים פרטיים, לשלוח אנשים הביתה. מסיבת עיתונאים. אוקיי, אז... אני אומר, עוד פעם, בוא נדבר ככה. לבוא לדבר על הסברה, לתת לציבור, מצוין. אגב, לגבי ההופעה, אני מסכים עם יוסי כאן, ההופעה הייתה של נפתלי מאוד מאוד טובה, אבל מה? אתה מדבר על עוד 3 שבועות, עוד 3 שבועות הולך להיות התפרצות, אז תסגור עכשיו את נתב"ג. רגע, יש תו ירוק, אין תו ירוק בקניונים. יש תו סגול, מורחב, לא מורחב. חברים, אתם התבלבלתם, כאילו באיזשהו מקום. אתם צריכים להבין, כאילו... צריכים לבוא ולתת לציבור הסברים ברורים. אגב, זה משהו שגם בממשלה הקודמת, גם בנימין נתניהו ככה חטא לנקודה הזאת. זה נכון שטוב מאוד לבוא ולתת עדכון לציבור, אבל תחליט, תשים שורות תחתונות. מה היה היום? שים מסכה. זה הכל. אבל גם כשהוא אומר, רגע, שנייה, אבל גם כשהוא אומר לעסקים פרטיים, שלחו 50% מהעובדים שלכם הביתה. לא, לא זה מה שהוא אמר. כן, זה מה שהוא אמר. לא, זה מה שהוא אמר. הוא אמר, אם אתם יכולים... הוא אמר, מי שיכול לעבור. נכון, אז אוקיי, אז אחלה. אל תהיה לארג' על חשבוננו.
אם אתה המעסיק הכי גדול במדינה, ולכן יש את האפשרות לשלוח 50% מהאנשים, כי משרד האוצר ימשיך לשלם להם, תגיד לי מאיפה ישלמו העסקים הפרטיים. לא, זה לא להפסיק לעבוד, אני. אני יודע שזה לא להפסיק לעבוד. זה מי שיכול לבצע את אותה עבודה מהבית. מי שלא יכול, אבל אנחנו יודעים שלא תהיה אותה עבודה מהבית. אנחנו יודעים שאנשים נופלים בעסקים. אנחנו יודעים שעצרו את המענקים. אנחנו יודעים שאמרו לאנשים להחזיר. אני חושב שאנשים הרבה יותר בוגרים ממה שמנסים לייחס להם. אני חושב שאנשים יודעים מה לעשות. אני חושב שצריך לפצות את אלו שנפגעים בלי שיחליפו מקצוע. אני מדבר על התעופה ועל התיירות ועל המדריכי תיירים. צריך לפצות אותם, צריך לדאוג להם. הממשלה צריכה להיות קשובה להם, לא להיות אטומה כמו הממשלה הקודמת, ולחשוב איך היא מפצה אותם, ולא להגיד להם, תחליפו מקצוע. פה צריכים להיות קשובים. אבל בסך הכל, אני חושב שגם הציבור, וגם הממשלה, מתנהגים ומתנהלים נכון, ולא צריך להיכנס להיסטריה, נכון, צריך להמשיך ולחיות. ארצות הברית זה הפיל הגדול שהיה בחדר, ולא שמענו עליו אלמר, כלום. אלמר, גם ארצות לא סוגרים. נכון, שהולך, זה הסיפור. שהולכת להיות מדינה אדומה, אבל אתה יודע, נפתלי אמר שלוש מילים שמש... ראש הממשלה, ראש הממשלה נפתלי בנט אמר, תנהגו בשכל ישר. ואני אומר, שכל ישר באמת... אני אומר, כאילו, שכל ישר זה שהבן שלך מעלה תמונות מהמלדיבים ועל הכיפק, אין בעיה, זה שכל ישר. הוא אומר, קשוט עצמך את כל ראש הממשלה נפתלי בנט, אתה באמת מצפה מהציבור שיבוא וילך אחריך, אז תדאג שהמשפחה שלך לא תטוס לחול. מאוד פשוט. אני אפילו מסכים איתנו. גם אני. שמח. האמת, אני חושב שהיה פה שרשרת פיאסקו גדולה. בוא רגע נראה את הוידאו הבא כדי שנוכל לדבר על הנושא הבא. תגידו, מה הקטע הזה עם משטרה שמוציאה מקטזיות ומכסחת מפגינים על ימין ועל שמאל? מותר להפגין על כל דבר, ככה זה בדמוקרטיה. המשטרה היא לא השופט, לא מוציא לפועל, התפקיד שלה הוא לאכוף את החוק. בואו נראה אם הפאנל שלנו חושב שיש מקום להתחרה על המפגינים מול בית ראש הממשלה. זה נהיה קטע, כאילו המשטרה מגיעה להפגנה, לא מתאים להם, בואו נטרח, חלאים אנשים. אני רק אגיד משהו, אתמול... שלחו לי וידאו שאישה מבוגרת שחטפה מהמכתזית הזאת, מכתזית, בקיצור, זה מכונה שמחרת לך את הראש, והיא נפלה על הרצפה והיא נזקקה לטיפול רפואי בבית חולים. מי ישלם את זה? את הימי מחלה שלה? אתה יודע, א', בואו נשים, נגיד, אנחנו אוהבים את המשטרה, אנחנו מחזקים אותה. אנחנו לא שופכים את הטיפול לפי המים. צריכים לקחת את זה, אבל... באיזשהו מקום. אני יכול להגיד לך שיצא לי, היה לפני שבוע, שבועיים, את אחת ההפגנות של אהוביה סנדק, זכרונו לברכה, פגשתי איש שירות ביטחון שהיה שם, עבר במקרה עם האוטו, הוא סיפר לי שפוצצו לו את הרכב עם הבואש, חלונות סגורים, הריח לא יצא. אומר, תשמע, זה כלי, אבל זה כלי שהוא צריך להיות מידתי. אם אתה שואל אותי, צריך להוציא אותו לגמרי מחוץ למשחק, כי אנשים יכולים להפגין. ועוד פעם, ונקרא, בואו נגיד את זה בזהות, נראה שיש עקיפת יתר סביב אנשי הימין. ראינו את זה אצל סנדק, ראינו, וכנגד זה, הזכרת פה קודם את בלפור, לא זוכר שהיו הפגנות בשיא הקורונה שהשתמשו שם בבואשים. זה בגלל שלא היית בבלפור אף פעם. אם היית בא לבלפור, היית רואה מה זה אלימות משטרתית. אני דיברתי על בצורה שערורייתית. לא דיברתי על אלימות. דיברתי על המכתזיות. אני מדבר על מכתזית, אני מדבר על אלימות. כאילו שם? ברור. כן. אוקיי. כן, אבל... אני מתנצל, אני לא... לא, יש תמונות מפורסמות. זה לא חשוב. לא חלק מהמפגינים. מה שחשוב זה לא תוצאת הקצה. במשך שנים פוגעים במשטרה, מחלישים אותה, הופכים אותה לגוף רקוב, בדיוק כמו שירות בתי הסוהר. היום המשטרה היא רקובה, יש את השוטרים שמתפקדים מול האלימות ומול הטרור הפלסטיני, שעושים עבודת קודש. מצד שני, יש שוטרים שנפגשים עם האזרח, וזה לא משנה אם ההפגנה היא של אהוביה סנדק, או זה ההפגנה של אתיופים, או של רוסים, או של ימניים, או של שמאלנים, זה בכלל לא חשוב. זה בכלל לא חשוב, זו משטרה אלימה, שגם לא מנסה לבאר את הנהגע הזה. לא מנסים להעמיד לדין את השוטרים האלה. רק אני אגיד. חקירות ארוכות, ובסופו של דבר היה צריך להביא את מפקד מחוז ירושלים, את מפקד המחוז. היום מח"ש סגרו תיק על ההכאה של חבר הכנסת עופר כסיף. היום. טוב, אז אני יכול להגיד לך מצד שני, אני אומר עוד פעם, כל הזמן אנחנו ככה מתלוננים על המשטרה, אני יכול להגיד לך שהייתי בעיר מגוריי, בבני ברק, בהפגנה, לא משנה מה, נכנסתי שם לתעד מה שקורה, ואתה רואה איך השוטרים, לזכותם יאמר, אלפי אנשים היו שם, השוטרים הכילו את האירוע, ונתנו לאנשים להפגין. זה התפקיד של השוטרים. זה מה שצריך להיות, זה מעולה. לא, עוד פעם, צריך לצערי נורא ונכון, כי אנשים לקשורת עוקפים אותם. צריך להגיד לתת להם מוספקט גם. המדינה צריכה לשלם לאזרחים שיוצאים להפגין, ולא משנה עבור מה.
שים לב מה אני אומר. המדינה צריכה לשלם. אני בכוונה מקצין את זה. לא, המדינה צריכה לעודד, כי אין דבר יותר דמוקרטי מאשר הפגנה. בן אדם מוכן לעזוב את משפחתו, את עבודתו, על חשבון שעות הפנאי שלו, למען משהו שהוא מאמין בו, ולכן לא ייתכן שהוא ייפגע, לא ייתכן שהוא יוטרד. אתה כל כך נהנה ממני, עושה את המעברונים. אין לי לעשות עוד מעברונים. הוא ביקש גם מה לי ביחד. יאללה, בבקשה. יוסי גם יעשה מעברון עליו. תראו לנו את המעברון הבא. חשמל זורם בכפות ידיך שר השרי, אבל בהרבה מקומות במדינה שלנו, גם ב-2021, אין חשמל, אין גם תופס 4. אולי הגיע הזמן שהמדינה תטפל בזה. בוא נראה מה חושב הפאנל שלנו על סערת חוק החשמל. זה כאילו, אולי על זה... ציפול ממשלה. כן! כן, כן, כן. מטורף! א', בוא, צריכים לקרוא לילד בשמו. מי ששולטים בממשלה, זה מנסור עבאס וחברה. לא נראה ככה לפי החוק הזה. עוד פעם, אתה יודע, גם צריך לראות גם מה המסרים שהם אומרים. אודי, חזרנו לגף המסרים. לא, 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 עוד פעם, לא, שום דף מסרים. סמוטריץ' מנסה לפרק את הממשלה, אני יכול להבין. א', שנייה, א', אתה רואה את המציאות, גם לכולם ברור שחס וחלילה הבטיל הראשון שיגיע או מהצפון או מהדרום, הממשלה הזאת תתפרק כי אין מה לעשות. אבל בואו נדבר שנייה באמת על חוק החשמל. משאלות ליבך. לא, לא, לא. משאלות ליבך. זה לא עניין של... כן, כן, משאלות ליבך. זו המציאות ואתה יודע את זה. אתה מתגעגע לממשלה הצפון קוריאנית. גם ראש הממשלה נפתלי בנט יודע את זה. אבל בואו נדבר שנייה על חוק החשמל, עם כל הכבוד. מה שקורה, הסיפסור הזה ואי אפשר לקרוא לזה במילים אחרות, בבניינים כאלה ואחרים למגורים, שרם יכולים לבוא ולתפוס את כל הממשלה, כולנו יודעים, לא רוצה להשתמש במילה הזאת כאן, אני אומר, זה משהו... בגרון. בגרון, בדיוק, בצורה מאוד מאוד חזקה, זה משהו שהוא מאוד מאוד בעייתי, והדבר הזה לא יכול להיות, וכמובן, כמו שאטינגר הזכיר פה קודם בצורה מאוד מאוד נכונה, צריך תמיד לזכור מה היה קורה אם היו עושים את אותו דבר בהתיישבות. אבל זה הקטע של קואליציה, אתה יודע, אתה לא מקבל את כל תאוותך בידך. זה לא כמו ראש ממשלה ששולט במדינה ועושה מה שהוא רוצה, לא ככה? לגמרי, אבל אמר קודם, קשוט את עצמך קודם, נכון? מי סיפק חשמל לחמאס בעזה? מי סיפק שם מזוודות עם דולרים? מי הכשיר את האחים המוסלמים? מי נותן? מה אביר עדיין כסף קיזוז מסכורות מי זה? מעניין מי זה? בסדר, אני לא נגד. לחמאס בעזה אתה נותן חשמל, ולערבי ישראל לא תיתן חשמל. שנייה, לערבי ישראל, אתה תיתן להם חשמל והכל בסדר, אבל אתה לא יכול לתאר את השרץ. מה שקרה כאן זה שבונים פה בצורה לא חוקית, ואז מחברים לחשמל ועושים את כל הקומבינות האפשריות. אתה מבין מי משלם את החשמל הזה? דרך אגב, הם למדו את הטריק הזה ממישהו. ממי? תחשוב. אני רוצה רגע להגיד שני דברים שעשיתי פה, לא יפים. אחד, לא אמרתי תודה ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים, אני אגיד שוב פעם בסוף התוכנית. שתיים, מה פתאום שרי? זה רותי נבון, אבל חכו, יש לי נושא אחר. רותי נבון, ודאי. תודה שהתעוררת, אדוני. אני רוצה להגיד לך קודם, אבל אתה כבר רצת. אבל אם כבר... את הנוכחות שלנו. אם כבר נהנית, כל הכבוד לבמה ששם לב. אם אתם רוצים לשים לב, רגע, אבטר אחרון ונגמור את העניין. סקר חדש אומר לנו שאם ניר ברקת יעמוד בראשות הליכוד, הימין חוזר לשלטון, כאילו שהימין לא שולט. בואו נראה מה אומר הפאנל שלנו. יש ויכוח בין העורך לבמה, בואו ניתן את הקרדיט לשניהם על רותי נבון. רותי, אני מתנצל. הסקר הזה, יש על מה לדבר בכלל, חצי שנה יש ממשלה, מה הם חיים? חיים בסרט. שמע, קודם כל, אני לא יודע מי עשה את הסקר הזה, מי הסוקר. 103 FM, לדעתי הם עשו את זה עם חברה די טובה, אני לא זוכר מי, אבל... אבל רגע, ברקת הוא מועמד לגיטימי, אין נגדו 3 כתבי אישום, אין סיבה שהוא לא יתמודד, אבל הוא עדיין לא הודיע. יולי אדלשטיין הודיע. אבל אתה יודע, זה סוג של בלוני ניסוי. הוא אפילו לא הודיע. מה זה בלוני ניסוי? אם אתה רוצה להיות מנהיג, אתה צריך, איך אמרת את המילה שאתה לא רוצה להשתמש, אתה צריך גם אומץ. אתה צריך לבוא ולהתייצב, להגיד, אני בא להחליף אותך. זה גמור. ויולי עשה את זה מצוין. איזה עשה? מי עשה? הם פוחדים שם, הם רואים אותו כמו בצפון קוריאה. א', שליח. הם ככה. עוד פעם, בוא נדבר על מפלגות. רק דבר אחד צריך להגיד, אודי, אני רוצה רק להוסיף משהו לתוך המיקס הזה. בנימין נתניהו במשך שנתיים כראש ממשלה מכהן לא הצליח לנצח בחירות. תמיד לא עמד על הקסקס, לא הצליח. נכון. כועסים בליכוד. אבל יש גם תגובת אנטי בליכוד. ומצד שני, גם מצד שני צריך לזכור שהליכוד זה המפלגה היחידה, ולהוציא את מפלגת העבודה ואולי מרץ, שיש בפריימריז. אז אתה יודע, כל הבנטים והלפידים וכאלה, הבנטים והלפידים וכל אלה שאנשים שנבחרים בפה אחד, בפה של נפתלי בנט, אז עם כל הכבוד. אבל בוא נדבר שנייה רגע אסטרטגית, למה הסקר הזה הוא טוב לניר ברקת? כי אתה יודע, באיזשהו מקום, איך אתה מטמיע מסרים לציבור? אתה אומר, אתה זורק את השם, אגב, יכול להיות שברקת באיזשהו מקום הוא זה שיזמין בצורה כזו אחרת את הסקר, אבל
עקרונית, אתה בא ואתה אומר, ניר ברקת מועמד ראוי, ניר ברקת מועמד ראוי, בסופו של דבר, ליקוניק הממוצע, רואה את זה בבית, רואה את זה בפדק, בפריימריז, אומר, וואלה, כנראה שיש סיכוי. יש לו כל כך הרבה כסף, הוא יכול להטמיע את המסר. זאת אומרת, הוא לא צריך סקרים מהצד. אבל קודם כל, הוא צריך לעשות כמה שיפורים בהופעה שלו, בפנייה שלו לקהל, וקודם כל לקבל החלטה, לא לגמגם, להגיד כן, נראה, אחרי נראה, הוא לא רוצה ללכת לו על הראש מוקדם מדי, זה מוקדם מדי. אז תישאר בשקט, אבל פה, זה בלון ניסוי, זה בדיוק מה שהוא עושה. אבל פה צדיקים מלאכתם לעשות בידי אחרים. מ-103 FM עושים את זה. נכון, אבל זה חסר תועלת, כמו שאמרת, זה חסר תועלת. אבל בן אדם, הליכודניק הממוצע שאמור לבחור את המנהיג שהוא אומר לעצמו, הליכודניק הממוצע אומר רק ביבי. לא, לא נכון. זה מה שהוא אומר לברקת, זה מה שהוא אומר ליולי אדלשטיין, בחייך. אני אומר, כנראה שכולנו נעבור לעולם שכולו טוב, אני אומר, וגם, אני אומר, גם הליכודניקים יודעים את זה, אבל אני חוזר פה לנקודה המשמעותית. מה שקורה זה שהליכודניק הממוצע מבין... אתה מדבר על צריבת הודעה, בצריבת הודעה יש אחד, יש מומחה אחד ברמה עולמית בצריבת הודעה. קוראים לו בנימין נתניהו. יפה מאוד. כל היתר לא מתקרבים לרמה שלו. אני אומר, מסכים איתך, וכנראה שניר ברקת מבין את צריבת הודעה הזאת היטב, והוא לא סתם בא ואומר, כמו שאמרת, אני לא סתם מכריז על המועמדות שלי, אלא אני אומר, אני אפמפם את זה לאט, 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 לאט. אבל מנהיג צריך להיות ראשון, הוא לא צריך לעשות קודם כל סקרים, חמישה סקרים, ואז עוד חמישה. הוא בודק, ואז באיזשהו מקום הוא אומר לעצמו, וואלה, יש סיכוי, רץ טוב, אין בעיה. יש מצב ששניים רבים השלישי לוקח, הוא נתן להם לרוץ קדימה, ברקת, הוא מחכה מאחורה. בינתיים מי שלוקח זה נתניהו. כן, בגדול. מי שלוקח זה נתניהו, השאר זה ישחקו הנערים לפניו. זהו, יש עוד, הוא מסתכל לסקרים ולא מת מצחוק. שאלת למה הסקר? א', בשביל שלנו עבודה שנוכל לדבר, כי זה לפני הכל. נודה ל-103 FM. לא, אבל באמת, המטרה היא לבוא ולזהות מגמות באיזשהו מקום. יכול להיות עוד פעם. מהגורמים שאני דיברתי איתם בתוך הליכוד וכאלה, אז תודה, מדברים של ישראל קץ מאוד מאוד חזק. בסופו של דבר, כל ההחלטות על כן פריימריז או לא פריימריז, זה כל הדילים שעושים אחד עם השני, ושם זה קורה. בסופו של יום, הצריבת התודעה הזאת, יוסי, כמו שהגדרת את זה, זו המטרה של ניר ברקת, והוא השיג אותה. הראיה, אנחנו מדברים על זה כבר כמה דקות. הדרך היחידה לנצח את נתניהו בפריימריז היא בדיוק כמו להוריד אותו מהממשלה, כלומר שהם יאחדו כוחות, יתלכדו סביב מועמד אחד, כי כל אחד בנפרד הוא מנצח אותם בנוקאוט, לא בנקודות, בנוקאוט. אני רוצה להגיד לכם משהו אחד, אני מוכן. אודי טנא, יוסי לוי, תודה רבה. אתה מתמודד. אני רק מוכן, אני רק אומר שאני מוכן. יש לנו פה סקופ, אני. לא, אני רק מוכן. אני רק מוכן. אתה יודע מי אמר את זה. אני יודע מי אמר את זה, והוא לא נמצא היום בליכוד. אני רוצה להודות ליוסף התנמי על התרגום לשפת הסימנים. אני רוצה להגיד עוד הפעם סליחה לרותי נבון, שהתבלבלתי. אני רוצה להגיד לכם איך הוא אמר, שימו מסכות, תשמרו היגיינה, לכו תתחסנו, לא כדאי להיות חולה בדבר הזה, זה לא נעים. תודה רבה לכל מי שעשה במלאכה, אנחנו כאן במשכן לילה, נהיה פה גם ביום 50, אם תרצו או לא תרצו, כנראה שבשעה עגולה 8:15. לילה טוב.